אני דוד וייס, אני בן 30 עכשיו, VP Engineering בחברת אריפיק, ואני רוצה להמליץ לכם ממש להצטרף לתוכנית של קריירה 21 בתוך מכון לב. תוכנית מצוינת שנותנת דגשים על דברים שבאמת חשובים לשוק העבודה. היי, קוראים לי בניה. אני בוגר קורס Z-Skills מהשכלת תעסוקה. זה קורס איכותי שמחולק לנושאים בצורה טובה ויודע להשתפר ולהתגמש. הקורס הזה בא ולוקח אותך להתמודדות היומיומית שמלווה אותך בכל סיטואציה, ולא משנה מאיפה אתה תוקף את החומר נלמד. עדיין יש שם את ההתמודדות עם האנשים והחברים. בקורס של Z-Skills לומדים מיומנויות חשובות לשוק התעסוקה כיום. אם זה בכל מה שקשור לאינטליגנציה רגשית, איך להתמודד עם סיטואציות, אינטליגנציה חברתית. בקורס הפעם הראשונה מתחילים להגדיר את הנושאים האלה, וזה מה שמאפשר אחרי זה להתמודד איתם. כי עד שלא יודעים מה המשמעות של יצירתיות בחשיבה, לא יודעים בכלל להבין את הבעיה שיש לנו עם חוסר יצירתיות. לדוגמה, או חוסר יכולת לזהות סיטואציה רגשית מסוימת, לא מבינים למה אנחנו לא מצליחים להתמודד עם הכעסים שלנו מול העובדים האחרים. אז עצם היכולת לדבר על הדברים האלה, להגדיר אותם, אז אפשר ליצור סביבם שיח ולשפר ולתקן. אז הקורס הזה מאפשר אופק משמעותי בכל מה שקשור לפיתוח האישי, ואני ממליץ עליו בחום.